שלום לחברת הכנסת טלי גוטליב, שאומרת כל מה שבא לה. ערך טוב למשחק. גם אם זה להפיץ קונספירציות מרושעות שכבר הוכחשו, או לחשוף זהות של סוכני שבק. פורסמו עוד דברים שקשורים לשיחה בין בעלה של שיקמה ברסלר, ליחיא סינואר רב המרצחים. אז בואו נעשה סדר. באמת יש לחברי הכנסת חסינות, כדי שיוכלו לעבוד באופן חופשי, למלא את תפקידם נאמנה, לייצג את הבוחרים ולהיות עצמאים. עכשיו צריך להפריד בין שני סוגי חסינויות. יש חסינות דיונית שמונעת העמדה לדין פלילי של חבר כנסת בזמן הכהונה שלו. החסינות הזאת היא סמיכה רחבה מאוד שמכסה כמעט את כל העבירות הפליליות, אבל קצרה, רק לתקופת הכהונה. בנוסף, יש חסינות מהותית שנותנת לחבר הכנסת הגנה על פעולות הקשורות בתפקידו. ולמען מילוי תפקידו, ובעיקר על חופש הביטוי. החסינות הזאת חלה לנצח, גם אחרי הכהונה של חבר הכנסת. אבל איך נדע אם מעשה או ביטוי הם במסגרת התפקיד של חבר הכנסת? המבחן של בית המשפט זה מבחן הסיכון הטבעי. תחשבו על זה כמו הסיכון המקצועי של חבר כנסת בתפקידו. דמיינו חבר כנסת שנואם במליאה, או מתווכח בוועדה, ותוך כדי הדברים, בלהט הדיון, גולש לפעולה אסורה. למשל, חבר הכנסת בנימין נתניהו, לפני 30 שנה, חושף מסמך סודי מעל בימת הכנסת, אבל זוכה להגנה מלא אחר מהשופט אהרון ברק. אנחנו רוצים כמובן שחברי הכנסת יוכלו להתבטא כמה שיותר בחופשיות. המוסד נורא מוטרד ממני. גם כדי שיוכלו לבקר גופי שלטון אחרים. החסינות נועדה כדי שהשלטון לא יתנכל לחבר הכנסת, שהוא נבחר הציבור. אבל לא כדי שחברי הכנסת יתנכל לציבור. הגנה רחבה על חופש הביטוי? כן. הגנה מוחלטת? לא. החסינות לא נועדה לאפשר לחבר הכנסת לעשות פעולות פוגעניות, מתוכננות ומכוונות מראש. למשל, להתיישב לרעיונות מוזמנים בערוץ 14, לחזור על קונספירציות הזויות שהוכחשו ולפגוע בשם הטוב של אזרחים. תרשום בפניך על השיחות בין בעלה של שיקמה ברסלר ליחיא סינואר. על פגישה בין ראש המוסד לשיקמה ברסלר, ראש המוסד נפגש עם שיקמה ברסלר לפני המלחמה. איך בדיוק פרסום שקרי ומכפיש זה חלק מתפקידו של חבר הכנסת? זה שימוש לרעה בחסינות למטרות אחרות לגמרי.